חושב שבית המשפט עשה איזון נכון בין כתב האישום המתוקן שהוגש, שבו בעצם נמחקו רוב העבירות החמורות שהוגש כתב האישום מלכתחילה, הם נמחקו בגלל בעיות ראייתיות ובגלל שהוכח שהדברים לא בדיוק כפי שהסתמנו בכתב האישום המקורי. העונש הוא עונש מאוזן, הוא עונש נכון, הנאשם לקח אחריות על כל מעשיו, לא הטיל אשמה ולו במעט על המתלוננת שהיא קורבן של התיק הזה, לקח אחריות וירצה את עונשו. אני חושב שהעונש הוא מאוזן ונכון בנסיבות האירוע והמקרה שקרה.